של ההורים שלי, כשפרצה מלחמת העולם השנייה, 1939, הם אומנם גרו בארץ ניטרלית ולא סבלו מהמלחמה, אבל אף אחד לא ידע מה יהיה, ואז הם נדרו נדר, שאם ירצה השם, אם יעברו את כל המלחמה בשלום, הם יעלו לארץ ישראל. באיזה עיר גרת? בציוריש, עיר גדולה בשוויצריה. אנשים אמרו, איך עוזבים את שוויצריה השקטה בשלווה? זה היה לפני מלחמת סיני, והיו כאן פדואינים, פיגועים כאלה, ואמרו, איך בתקופה כזאת אנשים עולים לארץ ישראל עם ילדים, איך אתם עושים דבר כזה? האם היה לך קשה להתאקלם בארץ? החודשים הראשונים היו קשים, אבל אחר כך רק שמחתי על זה שאני בארץ, רק טוב. האם אתה עדיין אוכל את המאכלים האופייניים? לפעמים אני אוכל, כן. כמו אמפנדס, כמו סאזו, כמו פשטידטילה, כדוגמה. נשאר לך משפחה בצ'ילה? אבא שלי, ואחי הקטן, ויש לי עוד אחות שגרה בארצות הברית, ועוד כמה אחים קטנים מצד של אבא שלי. נולדתי באירלנד ולמדתי באירלנד, עיר בשם קורק. הייתה קהילה קטנה מאוד. כשהייתי ילד, הקהילה התפזרה, חלק נפטרו, חלק עלו ארצה, חלק עברו לארצות אחרות. אני למדתי בבית ספר, שהייתי הילד היהודי היחידי בבית ספר. קיבלתי רשות לא להשתתף בתפילות, בבית ספר קתולי. ובמקום ללמוד מהספרים הקדושים שלהם, היה לי זמן ללמוד פסנתר. איך הייתה ההכנה לעלייה? איטליה כבר הייתה אחרי המלחמה. באיזה שנה? בשנת 45. שני חיילים ישראלים פתחו בית ספר יהודי לילדים היהודים ששרדו. והם ניהלו את בית הספר והכינו אותנו לעלייה. לימדו אותנו עברית. סיפרו לנו למשל שלא יורד גשם בארץ ישראל. האם הארץ הייתה כמו שציפית? הדבר הראשון שראיתי כשהגעתי לארץ זה שיורד גשם חזק. זה לא היה בדיוק כמו שציפיתי. היה אנטישמיות באיטליה? המלחמה הייתה כולה אנטישמיות. האם היה לך קשה להתאקלם בארץ? קודם כל השפה. אני חשבתי שאני יודעת עברית, ואז באתי לארץ וזה היה נשמע לגמרי אחר. האם את מתגעגעת לאיטליה? לא, באלף רבתי. נולדתי ביוהנסבורג. באיזה גיל עלית? בגיל 11. אנחנו ארבעה אחים, 3 בנים ובת, ואני הבכור. האם הארץ הייתה כמו שציפית יחסית לגיל 11? ציפיתי של גמלים ומדבר, אז הציפיות שלי היו לפי סרטים שראיתי על ישראל, לא משהו מיוחד. ידעתי מה שלמדתי בבית ספר, ידעתי כמה מילים, אבא, אמא, בן, בת. באיזה שנה עליתם? 79. האם אתה עדיין אוכל את המאכלים שאכלת כשאני מצליח, בשמחה. יש בשר שנקרא זנקניק, שהוא מאוד עבה, זה נקרא בורבוס, שהוא על האש, הוא מאוד טעים. ויש משהו שנקרא בילטונג, שזה בשר מיובש. האם אתה מתגעגע לדרום אפריקה, למשפחה, לחברים? האמת שרוב המשפחה שלנו כבר לא בדרום אפריקה, חלק באוסטרליה, חלק בארצות הברית. מה שחסר לי זה יום ראשון. מה היה ביום ראשון? יום ראשון היה יום חופש. הייתה שם קהילה גדולה? לא. בכלל, יהדות בולגריה לא הייתה כל כך גדולה. סך הכל איזה 40,000 יהודים. זה עשה טוב ליהדות הזאת. היהדות קטנה, היו אנשים צנועים, לא הרגיזו את הגוי,
וזו הסיבה שזו הייתה היהדות היחידה ששרדה באירופה. איך התכוננתם? עלינו ב-48, כשנוסדה המדינה. אז לא היה צריך להתכונן, כי לא נתנו לנו לקחת איתנו שום דבר. ישר עלינו על אונייה והגענו. זה היה בתוך מלחמת הקוממיות. וראינו פה פלמחניקים עם יצר לוחמה, יהודי חדש, עצמאי. זה היה מרשים. niechaj żyna. 100 lat, niechaj żyna. אני נולדתי בפולניה. עברתי את סיביר והגענו לאוסטריה למחנות עקורים. בתוך המחנות הגיעו יהודים, אלו שנשארו ממחנות ריכוז או במחבואים שונים. פה הייתה מלחמה בארץ ואנחנו היינו יותר משנתיים במחנות עקורים. אני עליתי עם הוריי, שתי אחיות ואח. יכולנו לנסוע לחו"ל כי לאמא שלי היו אחים והם רצו שאנחנו נבוא לארגנטינה ואבא שלי אמר לא. זה אחד הדברים הכי טובים שאבא שלי עשה, שהוא החליט לא לנסוע לשם אלא להביא אותנו לארץ. יצאתי לשליחות באוסטרליה, הייתי מורה ואני מאוד שמחה שאני פה, זאת הארץ שלי. I can't sell my mama short on loving me. מה היה ההבדל הכי גדול בין הארץ לאמריקה? הבגדים. אני לא אוהב בגדים פה. כל הבגדים שאני לובש, אני אוהב ללכת לארצות הברית לעשות את הקניות. בארצות הברית אני לובש לארג', פה בארץ אני לובש אקסטרה לארג'. בארצות הברית אני הייתי אופה, לא רופא, אופה. כשאני שאלתי את אשתי להתחתן איתי, השאלה שהיא שואלת אותי זה אם אני רוצה לעשות עלייה. אני ידעתי, אם אני אומר לא, היא אומרת לי לא. בהתחלה אני חשבתי לחזור לארצות הברית. עכשיו אני לא חושב על זה כי אני מסתכל על הילדים שלי והם שמחים פה. וזה אחד מהסיבות שאני באתי לארץ. לילדים שלי שיהיה להם ארץ שלהם, שלא צריך לפחד להיות יהודי. I can't sell my mama short on loving me. I guess that's why